במודל העסקי מה שיהיה שהרצועה הזאת בסופו של יום לא יהיה בה מקור להישארות והתכנות של מגורים, ועל כן... לאיפה עוברים 2 מיליון בני אדם? אני מנסה עדיין להתעקש לשאול את השאלה. עברו 3 מיליון בני אדם מאוקראינה. לא 3. עברו מסוריה, עברו אנשים, וזה כל הזמן בזמני מלחמה, שלא נשארים. מה שכן, הרצועה היום, אין לה שום פוטנציאל התכנות. מה, אלא אם כן ירצו שם אנשים לשבת ולקבל כל הזמן... אז לסגור את הנושא מהעולם כולו שהביאו להם כל פעם הומניטרי. אני רוצה לומר לך שאני אפילו אופטימית שזה יקרה גם מיהודה ושומרון ולא רק מרצועת עזה. אז רגע, שנייה, לפני זה. גם מיהודה ושומרון זה אפשרי להגיע להגירה משמעותית? אני אמרתי שמבחינתי כן. אני חושבת שכל הנושא לאחר שהרשות הפלסטינאית הזאת, שכמו שאנחנו אומרים, שאנחנו לא מעוניינים בה, להיות ביום שאחרי ברצועת עזה, אין שום סיבה שהיא גם תהיה פה ביהודה ושומרון. אז רגע, צריך להקריס את הרשות הפלסטינית לדעתך? היא כבר קורסת לבד. אתה לא רואה את הכל... אנחנו חתומים איתם על הסכמים, יש לנו שיתוף פעולה. תחשוב כמה... צריך לבטל את ההסכמים, ואיך מגלים בו הרצון לטרמה... ואיך נתקל בעולם באמירה, ולא רק אמירה, קרז יישאר ברמת האמירה של הגירה מרצון של תושבי יהודה ושומרון. האם זה לא יתפס בעולם כעוד ג'נוסייד ישראלי? מה ג'נוסייד בהגירה מרצון? יש פה מילה שנקראת ברצון, כלומר אנשים רוצים והם הולכים מרצונם, אז מה יכול להיות? זה יכול להיות רק ווין ווין, גם עבורם, לבוא ולחיות במקום ששם הם יוכלו אולי באמת לבנות את החיים שלהם בדרך אחרת, עם קיום של ריבונות ביהודה ושומרון, והפסקת האשליה של מדינה פלסטינאית, באותו שיח שקרי ומעוות, שפשוט במשך שנים בא גם מטעמנו, ואז אולי באמת יוכלו לבנות את החיים שלהם בצורה טובה.